בנות שלה, למה לא לעשות סקס על הדייט הראשון? מי נהנה יותר בסקס? גברים או נשים? ברור שנשים, ברור כי אתה חודר לתוכם, ואני לא יודע שמישהו חודר לתוכך, עד שלא יודע אני יודע. רון, שאתה מגרד באוזן עם האצבע, איפה יותר כיף לך? באוזן או באצבע? בנות, אתם זה כל הג'וסי. אגב, אם אתה רוצה לדעת חברה שלי מספיק בעניין זה שאתה מתעסק שם וזה נשמע כמו דונלד. אם זה נשמע כמו גופי, זה נכון או לא נכון. יש לי כל מיני קלישות, אני צריכה להכיר אותך יותר טוב לפני שנשכב. למה אם תכיר אותי יותר טוב תהני יותר? זה לא שכאילו אם תכיר אותי יותר טוב אז כל הסקס יואו, כן, אמא שלו זאת שולחן, מה לו זה סמי? הוא העלה לי לגלוטן. למה? רוצה לפנק אותה רון? קח את אוסמת לסרט 50 גוונים של טמטום. הייתם עושה אולי? הייתם 50 גוונים של טמטום? על אחתך לבד? מי שאחד לראות סרט 50 גוונים של אופן, תקשיבו זה סרט, קודם כל זה פורנו בפומבי, אתה לא יודע מה עושים. אתה יושב בקולנוע, כל הבנות חולות על השחקן הקריסטיאן הזה, חתיך. יושבים בקולנוע, אתה יושב סביבך כל הבנות שלה, כל הבנות, כולן. אספת ג'ילדות. מה זה קרפת? הדלוידה של שבלולין. גבש. מה אני אעשה? אני נוזלת. שימי את הפוט על מצב טיסה. טובות שם, כל הבנות. חמדיות. אתה יושב מסתכל בסרט, אתה לא יודע מה לא, זה כולך נבוק, כי זה לראות פורנו עם אנשים זרים. זה סרט פורנו, צריך כל מיני צחקוקים כאלה. אני יודע מה עושים, אני עסוק, אבל עם אנשים. הרגשתי, החזירו אותי לתקופה שהיא תהיה לקרן נשאר בסלון עם אבא שלי, והייתה נשאיקה בטלוויזיה, והייתי כזה... אבא שלי. מהביצה שלו. סרט פורנו אלוהי בקולנוע. ואתה יושב לו את הסרט. עכשיו, יש עליו יהיה לך לעשות פיפי, זאת שיצאתי איתה. זה מה שהיא אמרה, לקחת בבוק של הכל, לא שאלתי שאלות, גם לא שאלתי לי יותר מהקולה. כשמוכרחת לעשות פיפי, הכל בכיף. שגבר קם לעשות פיפי בשורה שלו, הוא קם עם הזיקים, קם עם זיקפן, נותן לאנשים בלכת, מנפנף לחתות ככה. כאילו נכנס עכשיו לאוטובוס חייל עם 16 ארוך. עכשיו צופה בסרט, אלוהים משלוק, אתה לא יודע מה הלוז, הלוז. וזה לא כוחות, זה לא פייר, למה? הקריסטיאן הזה, הגבר הוא חתיך חתיך, אני לא גבר, תן לו שרלת בפימה, שווה. לאנסטסיה, הבחורה הזאת, היא נראית כמו קופאית ברמי לוי. נראית כפרה אורן זריף עם הקטנת חזה. למה לקחת על הסרט? הייתי צריכה אותה, כי הבחורה הזאת מהסרט הזה, היא יצאה מהסרט לא דרך הביתה, וואו, וואו. כאילו, עלה לה, אני לא יודע, הפוט שלה בחלון. באנו הביתה, כמו שהייתי מושפע מהסרטים של ברושקי, יוצא בסרט של ברושקי. יצא מהסרט. באנו הביתה. תאנוס אותי, תאנוס אותי. רוצה להרוס את החגייה, אבל אפשר להזמין אונס מראש, זה לא נחשב. עכשיו, בחיים לא הרסתי, מה אמרתי במכללת בן ישראל, איך עושים את זה? תחזיק לי את היד, תחזיק לי את היד. היא אנסה אותי לאנוס אותה. עכשיו, בסרט יש כל מיני שוטים ורקוויזיטים, מזיקים, לי בבית אין, לא ערוך. אין לי דאנג'ן בבית, התחלתי לגייס כל מיני כלים מהמיבד, ראיתי את הרפן, נתתי לה לתחת. גבר, אני אוכל את זה! שמתי לה מקלות כביסה פה על הפיתן, חשבתי לה את הידיים, לא לזיקים, המתן של האייפון, ככה את זה. אני צריך להטיל את האייפון. קודם כל תקשיב, תמיד אותו מהלב, לא תמיד המערוך. לא, זה הבחורה התשתננה, כל הסקס. היא יותר חזק מהמחרת, גבר, גבר אחד. איך עושים את זה, רבותיי, אני לא מומחה בכפות. כל העניין שכל הסקס הייתה בטירוף. איך נגמר הסקס, בטעות נשענתי לה לסן עם המרפק. תודה חן עדינה. וכל התחת של החמוסות כמו בית בסדרות.